בשבוע שעבר הבאנו את המשל, אתם זוכרים, את המשל עם ההוא שמחדד את הסכין. זוכרים? לא הייתם. אני אחזור רגע למשל הזה, אני חושב שיש בו מוסר השכל גדול מאוד. ונמשיך הלאה. מה שסיפרתי שבוע שעבר, יש פה על אדם, מלך שהיה צריך עוזר. אני צריך מישהו שיד ימינו. היה לו דילמה בלבחור בן אדם גיבור וחזק. בן אדם חלש וחכם. אז הוא אמר, נשלח אותם, ניתן להם מבחן. נשלח אותם לחטוב עצים. ונראה מי מצליח יותר לחטוב עצים, חכם או גיבור. שלח אותם, נתן להם גרזל, הקציב להם זמן, שלח אותם למקום מסוים, אמר להם, בבקשה, תלכו, תחתבו עצים. אומר שהבריון כל הלילה הכין את עצמו, תאמן על השרירים, שהמכות יהיו חזקות, לתת את המכות אחד אחרי השני, בלי הפסקה, הלך לישון טוב, והגיע לבוקר ומתחיל לתת מכות ומכות ומכות, בלי הפסקה, נותן ונותן ונותן ונותן, סופר בסוף היום את העצים, 15 גזעים, עבים ורחבים. היה לו בסדר, אבל ודאי לי שניצחתי. אין ספק שהמלך ייקח אותי בתור העוזר שלו, כי אני לא מאמין שהוא, כל מה שהוא יכול לעשות, הוא לא יכול לחצוב יותר חזק ממני, וגם אני עשיתי את זה בלי הפסקה. ואז חוזרים, והמלך שואל כמה חתכת, הוא אומר לו 15. השני, הוא אומר לו, אני חתכתי 20. לא יכול להיות. חתכת 20? איך זה יכול להיות? באמת, הוא מביא את העצים, והוא חתב 20 עצים. ניגש אליו הבריון ואומר לו, תשמע, זה לא יכול להיות, זה לא הגיוני. מה הטריק שעשית למלך? מה עשית שם? איך הצלחת לכתוב 20 עצים? לכתוב עצים לזה? אמר לו, שום דבר. הגעתי, התחלתי. הייתי עושה הפסקה כל חצי שעה. כשהייתי יושב חצי שעה ואחרי חצי שעה ונח, הייתי מחדד את הסכין. הרי אני נח, אין לי הרבה מה לעשות. מחדד את הסכין. כשהייתי מחדד את הסכין, גם הייתי חושב אולי באיזה זווית כדי לתת את המכה על העץ. וכיוון שחידדתי את הסכין כל חצי שעה, אז הייתי מעצור, הפסקה, וחידדתי את הסכין כל חצי שעה, הסכין הייתה יותר חדה. וככה הצלחתי לכתוב 20 עצים. זה מה שקורה לבן אדם בעולם הזה בדיוק. יש בן אדם שעובד פול גז, בלי הפסקה. קם בבוקר, עושה, עובד, עובד, עובד. כל אדם מהתפקיד שלו, עובד, רץ, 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 מגיע הביתה עייף, חוזר, הולך לישון, קם בבוקר, אותו דבר. זה הבריון. הבריון רץ ולא חושב על העולם, ולא רוצה רגע לחשוב במה אני יכול להשתדרג. אולי העבודה שעשיתי היום ב-10 שעות, אני יכול לעשות מחר ב-7 שעות. ב-6 שעות. החכם עושה הפסקה, הוא עוצר, הוא חושב, הוא מתבונן. איך אני יכול לעשות את העבודה שלי טובה יותר? איך אני יכול מחר להיות, וכל אחד אני אומר בתפקיד שלו, אם אתה לומד תורה, איך אני אוכל מחר בשש שעות, שבע שעות שאני לומד תורה, ללמוד טוב יותר, לנצל את הזמן טוב יותר? איך מחר בעבודה שלי, שהתפקיד שלי לעשות כך וכך, מחר אני אוכל לעשות טוב יותר? הוא עוצר לחדד את הסכין. וברגע שאדם רוצה לחדד את הסכין, הוא משדרג את עצמו, תודה רבה. הוא משדרג את עצמו, הוא נהיה עובד השם, או לא, לאו דווקא עובד השם. זה יכול להיות גם מנהל בנק. תעצור את החיים שלך רגע, תסתכל במה אתה יכול להשתפר. זה לאו דווקא בתורה כמובן, זה בכל ענייני העולם הזה. לחדד את הסכין, כולם צריכים. אפילו להבדיל, אדם שמשחק כדורגל, כן? משחק כדורגל כמו גוץ, רץ. רץ, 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 מתאמן, עושה שרירים ככה, חזקים, חזקים. בא לו איזה אחד קטן צ'יק, עושה לו צ'יק, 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 צ'יק. טוב, זורק אותו הצידה. הוא חושב, זה עובד בלי לחשוב. אדם שרץ את החיים האלה, בלי לחשוב, רץ, ורץ, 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 אז הוא מספיק להשיג את מה שהוא ישיג. אבל אחרי 120 יראו לו את מה שהוא יכול היה להשיג, וכל זה בגלל שהוא לא עצר לחשוב. במה אתה יכול להיות יותר טוב? אז חלק מאוד מאוד חשוב בחיים של האדם, במה אתה יכול להיות יותר טוב, זה ביטחון.
שבו שעבר דיברנו והסברנו שביטחון עצמי זה חלק מאוד, מפתח מאוד בחיים של האדם. אדם שיש לו ביטחון עצמי, אתה יכול להסתכל על קבוצה של אנשים, גם מבריחים, גם מבריחים. אדם שניגש ויש לו ביטחון עצמי בשאלה שלו, התייחסו אליו הרבה יותר טוב מאשר אדם שבא בשאלה, הוא שואל אותו ככה ברפיון. כי ברפיון, חוכמת המסכן בזויה, ככה אמר שלמה המלך. כשבא לך איזה אחד מסכן, שואל אותך שאלה, אתה לא מתייחס אליו כי הוא נורא מסכן. אבל אדם שבא לך ככה מסודר ויש לו ביטחון, אתה מייחס אליו חשיבות. גם בפרנסה. אדם שיש לו ביטחון, עוד מעט נדון מה זה ביטחון בכלל, ביטחון עצמי. אבל אדם שיש לו ביטחון עצמי במה שהוא מדבר, הוא יכול לדבר שטויות. הוא יכול לדבר שטויות. אני רואה אנשי מחירות מדברים שטויות בקילוגרמים. הוא חייל לך שטויות. הלכתי לקנות נעליים, נעלי ספורט, להליכה. הלכתי לקנות יום אחר אחד, אבל הייתי מפטר אותו, אם הייתי הבעלים הייתי מפטר אותו. הוא מסתכל, הוא אומר לי, נראה לי זה מתאים לך למכנסיים. כאילו, מה אני עכשיו, אתה חושב, אני הולך לדוגמנות, אני הולך, אני צריך הכל עושה התאמנות. עושה הליכון או משהו, אתה מבין? באמת לא קניתי, הוא שכנע אותי שזה לא מתאים, לא קניתי, הלכתי לחנות אחרת. רק ראה אותי, אמר לי, פה יש שלוש חוות של פולי זה, פולי קרבונד, פולי זה, פולי זה, קריות אוויר, תחיל למכור לי זה. אוטומטית רציתי לקנות. שכנע אותי עם הקריות, וזה למעלה, וזה למעלה. עכשיו, גם הוא היה לו קריות, אותו נעל. הצבע שונה. הביטחון לעצמי שהוא, במה שהוא עומד למכור לי, שכנע אותי לקנות. לא, אני לא אטיפש עד כדי כך, כי באמת זה היה טוב לי. אבל בן אדם שאתה יודע, לא, זה באופן טבעי. הוא בא, משכנע אותך, מדבר יפה, יש לו ביטחון במה שהוא מוכר. הוא מוכר לך דבר, יש לו ביטחון במה שהוא מוכר. אתה קונה, זה טבע אדם, אתה קונה את זה. וממילא, אדם יכול לפרוץ בחיים. אתה יכול להיות בתור בן אדם, תקח דוגמה. אני אומר למישהו, בוא תיתן דרשה. תן דרשה, תגיד דברי תורה. לא, מה אני אגיד דברי תורה? איפה אני מפחד מציבור, אני מפחד מקהל, אני מפחד מזה, אני מפחד מזה. זה ברור, זה טבעי, נכון? אדם שלא רגיל בציבור, יש לו פחד במה, הוא רואה אנשים, הוא מפחד. ואז אמרתי לו, תשמע, אני גם יש לי פחד במה. יש לי פחד במה. אני זוכר את הפעם הראשונה בחיים שלי שדיברתי עם ציבור, הרב שלי אמר לי, אתה בליל שבת, הוא בא אליי ביום שישי, בין מנחה לערבית, נותן שיעור בבית כנסת, נותן דרשה בבית הכנסת. טוב, התחלתי להכין פרשת שבוע, כמו תוקי. זה המרכך, זה המרכך, זה המרכך, זה המרכך. הגדתי והתחלתי, דיברתי כל כך מהר שלא יודע אם מישהו הבין אותי בכלל. והרגל שלי הייתה רועדת ככה. הרגל הייתה רועדת מרוב התרגשות. רועד, ממש רועד מהתרגשות. ואומר את זה כמה שיותר מהר, רק לגמור את זה. ואז אני נזכר בזה, אתה רואה. אז מה קרה עכשיו שאין לי את זה? ביטחון שאתה צובר במשך הזמן. אתה צובר ביטחון. אז אתה יודע שהציבור לא אוכל אותך, אף אחד לא נושך אותך בציבור. וגם אם תדבר שטויות לא קרה כלום. כי כולם מדברים שטויות. לא תמיד, אבל הרבה מהדברים שאנחנו מדברים שטויות. אז אתה מתרגל לזה, וזה עובר לך. מה ההבדל בין אותה הדרשה ראשונה לאותה דרשה שנייה? את אותו חומר שהעברתי, ידעתי. כמו שאני פחות או יותר יודע היום. רק מה, לא היה לי ביטחון. ועכשיו יש לי ביטחון. זאת אומרת, ההבדל בין אדם שמעביר, עושה דבר בצורה טובה, לבן אדם שעושה את זה בצורה הרבה טובה, פחות טובה, היא הרבה תלויה בביטחון שלך, איך אתה עושה את זה? האם אתה בטוח בעצמך שתעשה את זה, תצליח לעשות את זה או לא? קח למשל בן אדם, עם ותק של 50 שנה בבניין. אתה אומר לו, יאללה, תרים לי בניין בבקשה. הוא לא מתרגש. מה, איפה אתה רוצה? מה אתה רוצה? כאן, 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 כאן. ואתה אומר לו, רגע אדוני, אני צריך גם את זה, וגם את זה. מה הוא אומר לך? אין בעיה, את זה אתה רוצה, אני אעשה לך. וזה אתה רוצה, זה קבלנים, עשיתי שיפוץ. יש קבלן, לא כיף לעבוד איתו. אתה אומר, תשמע, אתה יכול לעשות לי פה חלון כזה? מה, חלון כאן? שני רגע, אני צריך ללכת. לא, לא, זה נראה לי בעיה. בסוף הוא עשה את זה, הוא רק אין לו ביטחון. הוא משרה עליך דבר שלא כיף לך לעבוד איתו. מצד שני, אתה רואה בן אדם, מה אתה צריך? זה, אין בעיה. איך אתה רוצה את זה ככה וככה וככה? הוא קנה אותך, ברגע זה שאתה רואה את הבן אדם בצורה כזו, בא עם ביטחון, אתה רוצה לעבוד איתו. כיף לך לעבוד עם בן אדם כזה. כל דבר בחיים, אדם שיש לו ביטחון, שיש לו ביטחון במה שהוא עושה, הוא בטוח במה שהוא עושה, הוא קנה אותך. הסיכוי שלו להצליח, ויש אנשים שיש להם ביטחון עצמי, הם לא יודעים כלום. דרך אגב, תבדקו את העשירים הגדולים,
אלו שאתה יודע, הצליחו בגדול, הם התחילו מכלום הרי. רובם ככולם התחילו מכלום. כולם נולדים חסרי דעת. איך הם מצליחים? חלק, הם היו חדורי ביטחון עצמי. אני אצליח. רובם חשבו לעצמם, אני לוקח את זה ומשאיל את זה מהעולם של, של העולם הזה, כן, מהעולם הבא. הם היו כולם בטוחים שהם יהיו מיליונרים. איך אני לא יודע, אבל אני אהיה. אדם שאין לו ביטחון עצמי לא יכול להגיע לשום דבר בחיים שלו. שום דבר בחיים שלו. גם מבחינת הורות, להיות אבא לילדים, כן? נולד לו ילד, הוא מסתכל עליו ואומר, יואו, איך אני אחנך אותו? אין לו ביטחון עצמי, הסיכוי שהוא יהיה אבא טוב, נמוך מאוד. מתי יכול להיות שהוא יהיה? הוא יעשה טעויות עם אבא, כולם עושים טעויות עם ילדים. טעויות כולם עושים. אבל השאלה אם אתה בטוח בעצמך שתוכל לתקן אותם ולהשרות עליו, הילד רואה אבא שמדבר אליו בצורה הגיונית. לפעמים ילד שואל שאלה, התשובה שאתה עונה לו היא לא תשובה נכונה, כי אתה לא יודע תשובה. אבא, החברה שלי אמרה לי ככה וככה וככה, מה אני אעשה? איך אני אגיב איתה? לא תמיד אתה יודע לענות את התשובה הנכונה. אבל אם אתה בא לילד ומשרה עליו מין ביטחון, שתיתן, תעשה את המעשה הנכון, הילד בטוח במה שהוא עושה, הוא צודר ממך, הוא יונק ממך את הביטחון לעצמי. אבל אם הוא רואה אבא חסר עמוד שדרה, אין לו ביטחון. הוא לא יודע מה הוא עושה, אולי יצליח, אולי לא יצליח. אולי כך ואולי כך. אדם כזה, הסיכוי שלו להצליח הוא נמוך מאוד. היו הרבותי היקרים, בעולם שלנו, ואני אומר לכל אחד ואחד איפה שהוא נמצא, גם לבחור ישיבה, גם לבחור ישיבה, שרוצה להצליח בלימודים, ורוצה שדווקא החברותא הטובה תלמד איתו. אם הוא יבוא אליו בצורה של, תשמע, תעשה לי טובה, תעשה איתי חסד, תלמד איתי, אז הוא יגיד, מה, אני צריך להיות עם האדם הזה, אני רוצה מישהו רציני, מישהו חזק. כל אדם רוצה מישהו שיקדם אותו, אף אחד לא רוצה מישהו שיקדם אחרים, הוא רוצה שיקדמו אותו. ברגע שאתה בא בביטחון ואומר, תשמע, בוא נלמד ביחד, אתה תראה שאנחנו נצליח ונלמד הרבה דפים ביחד, ונלמד את הספרים כמו שצריך, ונלמד מהרש"א, ונלמד כך, ונלמד כך. פתאום אומר, תשמע, בן אדם, יש לו מה למכור. אפילו שהוא, אין לו הרבה מה למכור. אבל הוא במשך השנים מתגלגל, הוא יצליח, הוא ילמד, הוא יסתדר, הוא ישמור את הראש. יש בעלי תשובה, אתה יודע, אתה נדע ממנו. אומר רב, בוא נלמד גמרא. בוא נלמד גמרא, אתה לא יודע מילה בערבית. נתחיל, השם יעזור, נתחיל. הוא שובר את הראש, הוא נלחם, הוא מצליח. הוא חדור באמונה שהוא יצליח. יש בן אדם, הוא לא נוגע בגמרא. יש כמה שיעורים. פה אתה רואה בעלי בתים, באים שאומר לך שיעור בהלכה, זהו, שום דבר אחר לא. אתה רואה מצד שני, אנשים פחות חכמים, שיושבים בגמרא, המילים והמילים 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 ולומדים ומצליחים. ההבדל הוא לא שזה חכם יותר וזה פחות חכם. ממש לא. זה חדור אמונה שהוא יצליח, והוא לא מבין את המילה הראשונה בארמית, והוא אומר, אני לא מבין עכשיו, אבל מחר אני אבין. אז מה אם אני לא מבין עכשיו? מחר אני אבין, אז אני אחזר על זה. אם אני לא יודע את הדבר הזה היום, אני אלמד את זה מחר. יש לו מין ביטחון אישי. שהוא יכול להצליח, הוא ממשיך וממשיך, בסופו של דבר הוא מצליח. לאידך גיסא, האדם השני, לא, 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 לא. מה זה המילה הזאת? מה זה איבא איתמא? מה זה קשיא? מה זה מטיבה? מה זה רב חיסדא? מה זה השמות האלה? רב פפא? מה זה לא מכיר? עזוב אותי, אני לא מכיר רב פפא, אני מכיר את רוני מהשכונה, סמי מהבורקס, אני יודע, זה, אני לא מכיר דברים אחרים. ההבדל ביניהם הוא חוסר ביטחון. אם אתה בוטח ביכולות שלך, שאתה יכול להצליח, אתה תצליח. מעלה הרב עובדיה, יש לו איזה מכתב שהוא כתב פעם, שמראה כמה ביטחון עצמי היה לו ביכולות שלו. לא ביכולות שלו, סליחה, ביטחון עצמי בקדוש ברוך הוא. אין כזה דבר ביטחון עצמי ביכולות שלך. כי היכולות שלנו הם אפס. היכולת של בן אדם היא כלום. היכולת של הקדוש ברוך הוא לתת לך את החוכמה. זה נקרא ביטחון אמיתי. והוא כותב שהוא היה כותב לעצמו הראשון לציון, בתור ילד. היה חוסר חותם, ויש לו ציור בכתב יד חותמת, שהוא כתב הראשון לציון עובדיה יוסף. הראשון לציון עובדיה יוסף. וצוחקים עליו, אומרים לו שהוא גאוותן. אבל הוא בתוך תוכו, ידע שזה לא בא מתוך גאווה. זה בא מתוך אמונה שהוא היה חדור בה, שהוא יכול להצליח. אף אחד לא עצר אותו. אף אחד לא עצר אותו, הוא הגיע לכל מה שבן אדם עלי אדמות יכול להגיע, בדור שלנו. וגם דורות קודמים. אם לא היה לו את הביטחון שלו, בהתחלה, הוא לא היה עושה גם חצי ממה שהוא עשה. לכתוב ספר, כמו ברמה של יביע עומר, כן? אם אתה לא יודע ואתה בטוח שאתה תצליח, אתה לא יוצא לכזה מסע. לתיר עגונה, כשמביאים לך שאלה של לתיר עגונה,
אם אני אביא לכם עכשיו שאלה להתיר עגונה, כן? אני... כן? אני בטוח שרוב הציבור פה יגיד לא, איך אני אתיר עגונה? אני אתיר אשת איש לקהל? איך אני אתיר עגונה? עכשיו, אני אגיד לכם את האמת, זה לא בגלל שרוב הציבור לא יודע להתיר עגונות. אם אתה תשב על זה חודש ימים ותתרכז רק בזה והשם חנן אותך בשכל, אני בטוח שכולכם מבינים מניין, אתם תצליחו. אין לכם ביטחון בזה. אתם לא תיגעו, לא תיקחו את העץ, אפילו ליד, כי אין לך ביטחון שתצליח. אם אין ביטחון שתצליח, חבל לך על הזמן. אל תתחיל אפילו. אבל אם תגרר אחד שבא ואומר לך, תן לי את הדף, אני אעשה את זה. וככה ראיתי גם הרב משה לוי. האלו, הוא היה חדור ביטחון, לא הייתה שאלה ששאלו אותו, והוא היה צעיר, הוא היה נפטר בן 39. כן? והוא עדה, גם בחושב משפט שאלו אותו שאלות. והוא היה עונה, אבל לא למדת חושב משפט. לפחות לא למדת את זה על הסדר. אולי דיין, כן? אבל הוא היה חדור ביטחון שהוא יכול לעשות את זה. כשאתה חדור ביטחון שאתה יכול לעשות, השמיים בגבול בשבילך, אתה יכול להגיע לאן שתרצה. ולא רק מבחינת הצלחה. איכות החיים שלך תהיה הרבה יותר גבוהה. מה הכוונה? אדם עכשיו, אומר, אין לי כסף, אני מסכן, אני זה, אני זה, אני זה, לא הולך לי. או אדם לא נשוי, כן? אין לו אישה. אומר, איפה אני אמצא אישה? הקדוש ברוך הוא, אני רוצה אישה כזו, וירצה כזו, אישה כזו. אני לא מדבר על הרגע שהוא יתחתן. עד שהוא יתחתן, השם יעזור לו. כרגע הוא נמצא במצב לא טוב. אם תיקח את החיים שלו, בוא ניקח את ההנאה. יש עשר, סולם עשר בהנאה. אדם, מה זה מבסוט על החיים? איך קוראים לזה? אף על החיים? נהנה מהחיים. אדם שנהנה ברמה הכי גבוהה בעולם. הוא נהנה. זה עשר. יש אחד, זה המסכן, זה שיושב כל היום ובוכה ובוכה ובוכה. אתה איפה אתה נמצא? כמה אתה נהנה מהחיים? דרך אגב, מצווה ליהודי ליהנות מהחיים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הירושלמי כותב שאם אדם לא היה פרי והוא לא אכל אותו, ואם זה כף החיים שהוא לא, הוא יענש על זה. למה הוא יענש על זה? כי הקדוש ברוך הוא ברא את כל הדברים הטובים בעולם בשביל עם ישראל שיהנו ממנו, לא בשביל היפנים והסינים והאמריקאים. אז איך אתה לא נהנה מהקדוש ברוך הוא נותן לך? כשאדם חי בעולם הזה ולא נהנה, זאת אומרת שהביטחון של האדם בחיים, הביטחון שלך ביכולת להצליח, משדרגת את החיים שלך, וכבר היום, כבר היום, ביום יום שלך, אתה חי בצורה כזאת שאתה נהנה יותר מהחיים. למה? כי יש לך ביטחון, מין שלוות נפש, שזה יצליח. איך מגיעים לביטחון העצמי הזה? כשאני אומר ביטחון עצמי, רבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר, זה לא ביטחון עצמי ביכולות שלי. היכולת שלנו היא כלום. היום בעוונות הרבים לא הרגשתי טוב, או שיותר נכון, הרגשתי לא טוב. לא הרגשתי טוב, זה לא משמעת נכון. הרגשתי לא טוב. לא היה לי כוח לכלום. עכשיו זה בגדר נס שיצאתי מהבית. אז יש לי יכולת או אין לי יכולת? אתמול נגיד הייתי בא, היית שואל אותי, תגיד לי, שלשום, מישהו היה קובע איתי שיעור, אתה יכול להגיע ביום שלישי בשעה 12 למסור שיעור? בטח, ביי, אני אבוא. ואם יום שלישי לא יכולתי לקום במיטה. אז היכולת שלי היא שלי, יש לי משהו שאני יכול להבטיח למישהו שאני יכול לעשות? לא. אין. מי אמר שיהיה לך כוח לקום במיטה בכלל? מי אמר שיהיה לך שכל למסור שיעור? מי אמר שיהיה לך אוכל לאכול? ביטחון עצמי זה שקר. ביטחון עצמי זה שקר כי לחילונים ולגויים אין להם משהו אחר, במי הם יפתחו? אז הוא פותח בכוחות שלו, ביכולות שלו. בסדר, אז הם פיתחו לעצמו איזה תיאוריה של שקר, או שאדם לעצמו פיתח תיאוריה של שקר. אני מצליח לעשות כל דבר בעולם, לא, אין דבר שאני לא יכול לעמוד. אני יכול לעשות חנויות, אני יכול לעשות בניינים, אני יכול לעשות ככה ויכול לעשות ככה, אני יכול לבנות, אני יכול להיות ראש ממשלה, אני יכול להיות נשיא המדינה, אני יכול להיות חבר כנסת, הוא יכול לשכנע את עצמו בהכל. אבל זה לא אמיתי. למה זה לא אמיתי? מי אמר מחר לא תסתכל עליך בכלל? מי אמר שמחר לא תהיה לך כזאת בעיה שלא תוכל להתמודד איתה? מי אמר שאדם נוסע בכביש בכלל שהוא יצליח להגיע לסדר שני? אף אחד לא מבטיח כזה דבר. רק אחד. ביטחון בקדוש ברוך הוא.
ביטחון לקדוש ברוך הוא יכול להביא אותך לגבעים, כי אצל הקדוש ברוך הוא זו הבטחה שמי שמותח בו, הוא יצליח בוודאות. כשאדם מותח בקדוש ברוך הוא זו אמת מוחלטת, ואז אתה יכול להגיד אני יכול, בטח שאני יכול, כי הקדוש ברוך הוא איתי. כשהקדוש ברוך הוא איתך, כשאתה מותח בקדוש ברוך הוא, לא ביטחון עצמי, אני קורא לזה ביטחון עצמי, כי זה ביטחון שאתה גם בטוח במעשים שלך. אתן לך דוגמה, אם ישאלו אותך, אתה יכול להקים בית מדרש? אתה יכול להקים בית מדרש? איפה שאתה גר, לא משנה. מה תגיד היום? לא, אני לא יודע להקים בית מדרש. אתה חושב שאני יודע להקים בית מדרש? אני צוחק על אנשים, צוחק, אני באמת צוחק. אני רואה אנשים אומרים, חזק וברוך, חזק וברוך. מה אתה חושב, שיש לי שכל בכלל להקים בית מדרש? אם תשאל אותי היום איך להקים בית מדרש, ויש כאן רבנים שמקשרים אליי, אומרים לי, אני צריך להתקשר אליך, אני רוצה לעשות, לא יוצא לבית מדרש וזה. כאילו אני אגיד לו, תעשה כך, תעשה כך, תעשה כך, זה שקר. זה לא אמיתי בכלל. אני יודע, יודע אני בעצמי, שאיני כדאי. רק מה, היה לי דבר אחד שחיזק אותי כל הזמן. אני עושה זה למען השם יתברך. למען השם יתברך זה הצליח, בוודאי. אז אני יכול להבטיח לך שאני אומרים לו, אני אשלם לך לקרוון 120 אלף שקל. ראיתי, וגם בא לשטח, כן? סיפרתי לכם שבוע שעבר. היינו אצלו שבוע באיזה... היינו אצלו שבוע בניחום אבלים. אז באנו עם כל האברכים ככה. יש לי הכרת הטוב אליו, באמת יש לי הכרת הטוב אליו. שהוא בחר בנו ביותר בית מדרש, והוא נתן את זה לאיזה איש עסקים שרצה לעשות מזה כל מיני דברים אחרים. והוא אמר לי, תראה מה זה, יש מאין. יש מאין. כי כשאני הגעתי אליו הייתי אברך. אברך רגיל, תאר לך שאתה יש לך שטע שאתה צריך להזכיר אותו ב-10,000 שקל. ובא לך איזה אברך, כובע וחליפה, והוא מבטיח לך, אני אשלם לך 10,000 שקל בחודש. על סמך מה? על סמך מה אתה תשלם לי 10,000 שקל? הרי אתה מקבל 3,000 שקל בקושי משכורת בכיסא רחמים. על סמך מה תביא לי 10,000 שקל בחודש? אבל היה לי ביטחון. השם נתן לי בפה מילים שהביטחון הזה נבע רק מזה שהייתי בטוח, אבל באמת הייתי בטוח. כנראה שזה עשיית הנשמעיה כמובן, אבל שידרתי לו, אתה יכול להיות רגוע, אני אשלם לך כל חודש את הכסף שלך. אין לך מה לדאוג לרגע. הוא כאן, וזה קנה אותו. ואיפה היה לי ביטחון בזה? ואיפה היה לי ביטחון בזה? אתה חושב שאני יודע לייצר כסף? אני לא יודע לייצר כסף. הביטחון שלי נבע כתוצאה מכך ידעתי במאת האחוזים שמקום של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ייתן לי לא רק 10, הוא ייתן לי גם 100. בטוח ב-100%, כי הקדוש ברוך הוא בעל הבית על העולם, הוא כל יכול. כל יכול. 10, תגיד לי 100 היום, נגיד לך כן, הוא ייתן 100. יכול להיות שאני לא מספיק חזק ב-100, אבל ב-10 הייתי מספיק חזק באותה תקופה. זאת אומרת, בן אדם שבא עם ביטחון בקדוש ברוך הוא יכול להצליח, היכולת שלו להצליח היא 100%. 100%. אבל תסתכל על עצמך, תהיה בטוח שאתה באמת בטוח במה שאתה אומר, שאתה יכול להצליח. אם אתה עכשיו רוצה להתחתן ומחפש קלה, ואתה אומר, קלה, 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 אוקיי, איך אני אמצא קלה, איך אני אמצא קלה, איך אני אמצא קלה, אם אתה בא בביטחון בקדוש ברוך הוא, שעוד מעט אני אסביר איך אפשר להגיע לביטחון, אז אתה בעצם הולך ובטוח שאתה תקבל את הקלה שלך, ב-100% אתה בטוח. וממילא גם כשאתה בא לשידוך, אתה מלא בביטחון עצמי שאתה תמצא את הקלה שלך, אז אתה גם משדר, אתה משדר משהו שהוא כיף להיות איתו. כשבא בן אדם ומשדר משהו שהוא בטוח בעצמו, 99% מהציבור ירצו להיות לידו כל הזמן, כי הוא אדם חיובי. אבל אם תהיה ליד בן אדם, תשמע, אני לא יודע מה אני אעשה מחר, אני לא יודע אם יהיה לי מחר, אני לא יודע אם אני יכול לעזור לך מחר, כל החוסר ביטחון הזה, בן אדם לא רוצה להיות בסביבה כזאת. הוא לא משדר אמינות, הוא לא משדר אדם שאפשר להישען עליו. אבל אדם שנפתח, באמת מותח בקדוש ברוך הוא, אז דרך אגב גם עם אישה, אישה יונקת הרבה כוח מבעלה. אישה יונקת הרבה כוח מבעלה. אם אדם אומר לי, אשתו אין כסף, אין כסף, אין כסף, כן? אז מסכנה, הוא מוריד את כל המשענת שלה. הבעל לא המשענת של אשתו, אתה מבין? אף פעם לא אומרים לאישה אין כסף. יהיה בעזרת השם, מה את צריכה אשתי? את צריכה... יהיה. את רוצה מקרר 4 דלתות? את רוצה 4 דלתות? מקביל למטה, אני יודע איך קוראים לזה, מקרר למעלה, מקביל למטה? כן, אני רוצה... בבקשה, יהיה מקרר, תדאגי. איזה כיף להיות לבן אדם כזה. שהוא חיובי, הוא כל הזמן חיובי. עכשיו, מאיפה אתה חיובי? ממני לא, מהקדוש ברוך הוא. וזה לא יאומן, תדעו לכם. אם אתם תחשבו בצורה כזאת, אתם תראו שמה שיוצא לכם מהפה, הקדוש ברוך הוא יקשיב. מה שיוצא מהפה, אני יודע בעצמי שכשהיה לי חוסר ביטחון בדבר,
חוסר ביטחון בדבר, הקדוש ברוך הוא לא נתן. הוא אומר, אם אתה לא פותח, אני לא נותן. אבל כשיצא לי מהפה משהו בביטחון, סיפרתי לכם שבוע שעבר, עם הספרייה שמה. אתם אולי לא מבינים את גודל הנס. אתם צריכים להיות פה במחירות שמשה מנסה למכור פה, בעליות לתורה, חי שקלים, 26. כן? על הספרייה. אמרתי לו, בעזרת השם, יהיה ספרייה. כמה עולה ספרייה? 40,000? יהיה ספרייה. אתה צריך לשמור כמה עליות לתורה צריך למכור ב-40,000. ומשה שיהיה בריא, כולם מוסיף מוספים לו מן השמיים. כולם מוסיף מוספים לו מן השמיים, ואז אחד מרחם על משה מסכן, שיוצא לו הגרון, אומר, טוב, 26. איך תגיע ל-40,000 שקל? רק על ספרייה, חוץ מהתקציב החודשי, אתה מבין? אישה מתקשרת אליי באותו יום. זאת אומרת, היא רוצה לעשות הכנסת ספר תורה לבית כנסת. אמרתי לה, גברת, עכשיו עשינו שתי הכנסות. ספר אחד לא היה מקום, הוצאנו אותו בכלל. איך אני אעשה? אין לי מקום בבית כנסת. אז היא אמרה, טוב, מה נעשה? אמרתי לה, אבל תשמעי. אמרתי, אני אזרוק לרעיון. יש רעיון, שולחן ערוך כותב שיש עניין לכתוב, יותר חשוב לכתוב מספר תורה, לקנות ספרים לתלמידי חכמים, שילמדו תורה. ככה אמרתי לה. אז היא אמרה לי, מה מדובר? אמרתי לה, אנחנו רוצים לעשות ספרי תלמידי חכמים, ספרים, ראשונים, אחרונים. וכמה מדובר? אמרתי לה, 40-50. היום אני מתחרט שלא אמרתי לה 50-60, אבל אמרתי לה 40-50. אז היא אמרה לי, טוב, אני אבדוק איזה עם אבא שלי. התקשרה לאבא שלה. אחרי 5 דקות היא חוזרת אליי, אומרת לי, אבא שלי, יישאר לך 40,000 שקל. 40,000 שקל, תריץ את הספרייה. ונזכרתי באותו רגע בבוקר שהייתי בטוח, שאמר לי שזה עולה 40,000 שקל, אמרתי לו, יהיה 40,000 שקל, מה הבעיה? מה זה 40,000 שקל? נכון שזה כיף? מה זה 40,000 שקל? עכשיו, אם אני אנתח את זה ואני אנסה להיות יעני בן אדם הגיוני, אז 40,000 שקל זה הרבה. תחשוב, 100 שקל, 200 שקל, 100 שקל, 200 שקל, חי שקלים 26, 52, 101, 100 וזה, אחד תרם 370, כמו שבא לה אחרי התפילה, הוא לא תרם 360, אתה מבין, אחרי התפילה. 40,000 שקל, מאיפה תבין? אבל הקדוש, זה אני, נכון, אני לא יכול, אבל הקדוש ברוך הוא כל יכול, כל יכול. היא עושה עברה בנקאית, עשתה עברה בנקאית, אומרת לי מחר אבא שלי מעביר לך את העברה הבנקאית. אתה מבין? מה אתה רואה בזה? ברגע שאדם מפתח את הביטחון בקדוש ברוך הוא, השמיים הם הגבול. אבל אתה חייב להיות בביטחון עצמי, הכוונה שהקדוש ברוך הוא איתך, ואתה לא מפחד מכלום, אתה מצליח. אתה חייב לשכנע את עצמך שאתה יכול להצליח. בכל דבר בעולם, אתה חייב להיות בטוח שתצליח. אם אין לך ביטחון שתצליח, חבל לך על הזמן. חבל לך על הזמן. אם אתה לא בטוח שתצליח לדעת ללמוד את כל הש"ס, אתה לא תצליח ללמוד את כל הש"ס. אותם אנשים גאונים, גאוני עולם, הם היו חדורי ביטחון שהם יצליחו. זה המוטיב הראשון, החלק הראשון, העיקרי, בהצלחה של כל אדם בעולם. אמרתי לכם את המשל בהתחלה, עם הלחדד את הסכין, זה הלחדד את הסכין שלכם, רבותיי. יש לך ביטחון שתצליח, מה אתה חושב, לאן אתה חושב שתגיע בחיים שלך? שאלת עצמך, לאן אתה חושב שתגיע? תעצור, תחדד את הסכינים שלך. מה אתה רץ ורץ ורץ ורץ, לאן אתה רץ? מה אתה מייעד לעצמך? מה? שתלך בוקר ערב, תלמד תורה ותחזור, זהו, וזה כל מה שאתה מייעד לעצמך? אז זה אולי תגיע לחצי מזה. תפוס את עצמך ואת שזה. לא משנה איפה אתה, אתה מנהל, אתה עובד בבית ספר, אתה עובד בעירייה, בכל מקום בעולם שאתה עובד. קח יעד, תצביע עליו, תגיד, אני יכול להגיע לשם. אני יכול להגיע לשם, אני יכול לסיים את הש"ס. אני יכול לסיים את הש"ס. אם אתה תאמר לעצמך אני יכול לסיים את הש"ס, יש סיכוי גדול שתסיים את הש"ס. אבל אם אתה לא מאמין שאתה יכול לסיים את הש"ס, גם אם אליהו הנביא יבוא ללמד אותך, אתה לא תצליח לסיים את הש"ס. כי אין לך את המבנה, את הדבר הבסיסי של הצלחה, שזה ביטחון. עכשיו השאלה היא נשאלת, עד כאן הסברתי כמה חשוב שיהיה לבן אדם ביטחון. בכל גווני, בכל דבר בעולם. ואם אתה רוצה לחנך את הילד שלך להצלחה, זה טיפ גם כן מחינוך ילדים. אתה רוצה לחנך את הילד שלך בהצלחה? תן לו ביטחון. תן לו ביטחון שהוא יכול. תראה, ילד עם ביטחון שהוא יכול עושה דברים כפול מילד בלי ביטחון. הילד בלי ביטחון חכם גדול, אבל אין לו ביטחון, הוא לא מצליח לעשות שום דבר. הילד עם הביטחון, שהוא יכול, שהוא בטוח ביכולות שלו להצליח, מצליח הרבה יותר מאדם בלי ביטחון. וזה מי מקנה לילד? אתה בתור אבא. אם אתה תגיד כל הזמן לילד, אתה לא יודע, אתה לא זה, אתה לא זה, אתה לא זה, הילד אומר, אני לא יוצלח.
הרסת את הילד בידיים שלך. דרך אגב, זה יכול להיות שאתה מעביר לו את מה שאתה קיבלת מההורים שלך. יכול להיות שאתה בתור ילד גם קיבלת מההורים שלך, אתה לא, ודפקו לך, מה שנקרא במילים פשוטות, דפקו לך את החיים, אתה מעביר את זה לילד שלך. לא בכוונה, אתה לא יודע, זה מה שקיבלת. אז תעצור רגע, תעצור. בוא נחדד את הסכין. איך אני מפסיק את הירידה העצמית הזאת, מה שנקרא הלקאה עצמית, ומתחיל לבנות את הביטחון שלי, שאני כן יכול להצליח. ויש בי, אין בי כישורים, אוקיי? אני לא קורא לזה כישורים, כי כישורים זה מעט השם יתברך. מה זה יש בי כישורים? השם יכול לעזור לי. אתם יודעים מה? הרבה שנים לא האמנתי שאני יכול לקרוא דף גמרא ולהבין בקריאה ראשונה. קשה, לקרוא דף גמרא, ובהבנה חדה להבין אותו מיד. לא האמנתי. היה נראה לי רחוק. עד שאמרתי, רגע, למה לא? למה לא? למה אני לא יכול עכשיו לקרוא? הרי את השכל שלי מאיפה מגיע החוכמה שלו? זה צינור, נכון? סולם הוא צבע, צבע שם מגיע שם, כל אחד ואחד יש לו סולם, יש לו צינור. מחובר הקדוש ברוך הוא. ככה העולם עובד. הרי שכל, למשל, דוגמה, מישהו שואל שאלה. הרב שואל שאלה. זה יודע לענות תשובה, זה לא יודע לענות תשובה. למה? כי יש לו יותר שכל, אבל לפעמים זה מתהפך. לפעמים זה יודע לענות, זה לא יודע לענות. אז אם יש לו יותר שכל, למה הוא יודע והוא לא יודע? התשובה היא, הבזקים שהקדוש ברוך הוא נותן לך במחשבה. אם אתה חושב, פתאום הולך הרעיון. מי נתן לך את הרעיון הזה במחשבה שלך? מי נתן לך אותו? הקדוש ברוך הוא. אתם לא מרגישים את זה פתאום? עלה לי תשובה, עלה לי רעיון. איפה עלה לי רעיון? תפתח את המוח רגע, תפתח פה, מה אתה רואה? יש פה איזה חרושת של רעיונות? תמצא שם משהו? לא תמצא כלום. איך עולה לבן אדם רעיון? יש אנשים שהיו רעיון אחד, הוא שמעתי בפייסבוק, מחתי את הרבים הזה. החתית הרבי המציא את הפייסבוק, המציא, אני יודע, לא יודע אפילו מה זה פייסבוק, אמרו לי, המציא פייסבוק, המציא איזה טכניקה כזו, נהיה מיליארדר. מה, מיליארדים. כלום. מי נתן לו את הג'וק הזה בראש? מלך מלכי המלכים משתבח שם, הוא פותח לאדם, הוא צורק לך בצינור שלך, זורק לך את המחשבה היפה הזאת. כשאתה בא ואומר, אם אני היום קורא דף גמרא ואני לא מצליח להבין אותו בצורה מהירה ככה, להבין אותו על בוריו, למה? כי הקדוש ברוך הוא לא פתח לי את הצינור. מה הבעיה שמחר הוא כן יפתח לי? מה מונע בעדו מחר לפתוח לי את הצינור שמחר אני אצליח להבין את זה? אתם יודעים מה מונע? הביטחון שלי בזה. אני לא בטוח בעצמי שאני יכול, אם אני לא בטוח אני לא אצליח בחיים. אם אני לא בטוח שאני יכול עכשיו לקרוא דף גמרא ולהבין אותו בהבנה חדה וטובה, כן? אני לא אצליח לעשות את זה בחיים. הדבר הראשון כדי שאני אגיע להצלחה הזו צריך להיות שאני בטוח שאני יכול להגיע לזה. איך אתה יכול להיות בטוח שאתה יכול להגיע לזה? אתה יודע איך אתה יכול להיות בטוח? כי הקדוש ברוך הוא איתך ואוהב אותך. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, וכשהקדוש ברוך הוא אוהב אותך ואתה יודע שהוא אוהב אותך, השמיים הם הגבול, כי כל דבר שתרצה בחיים תוכל להשיג, כי לקדוש ברוך הוא יש אותו. אתה מתחבר לאין סוף, אתה מתחבר לאין סוף ברוך הוא. אתה מתחבר למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שאין לו הגבלות. כל החלומות שיש לך בחיים, אם יש לכם חלומות, אם אין לכם חלומות אתם בכלל בבעיה. אם אין לך חלומות בהצלחה מסוימת בחיים שלך, אז אתה בכלל בצד השני של הרכבת, אתה בנתיב הנגדי. כשאתה נוסע לחיפה, אפילו שאתה נוסע לאט, אבל אתה לפחות בכיוון הנכון. אבל אם אתה נוסע לחיפה ואתה עם האוטו לכיוון השני, אתה אפילו לא בכיוון. אם אין לך שאיפות וחלומות, זה אומר, אתם יודעים מה זה אומר צדיקים שלי? אתה יודע מה זה אומר? שהפלאג לא מחובר בכלל, אתה לא יודע לאן אתה מחובר. אתה לא חיברת את עצמך לחשמל. אתה מחובר לקודשי בריך הוא, אתה מחובר למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד, אתה זועק את זה, אבל אתה לא מחובר עם הפלאג בשמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. אם היית מחובר לפלאג, אז אתה אומר, רגע, אני יכול להיות הכל. אני יכול להיות תולדור, אני יכול להיות עשיר, אני יכול להיות שמח, אני יכול לעזור לכל האנשים בעולם, אני יכול לעשות צדקות, אני יכול להיות רב, אני יכול להיות כל דבר שאני ארצה. אתה מאמין בזה שאתה יכול להיות כל דבר מה שאתה רוצה? אם אתה לא מאמין, אתה לא מחובר לפלאג, אתה לא יודע איפה הקדוש ברוך הוא, אתה לא מכיר את החיבור מהכוח של הזרם החשמל שיכול להגיע אליך. אתה מחובר לאין סוף ברוך הוא. אתם יודעים מה זה אין סוף ברוך הוא? אתה יודע מה זה צדיק? הכל.
מה שתרצה, מה שתרצה. נקריא את הבדיחה עם הדג זהב. כשהיינו ילדים היה סיפור של דג זהב, שאתה פוגש אותו, והוא אומר לך, יש לך שלוש משאלות. בקש מה שאתה רוצה, שלוש משאלות. אז רואים שפעם ביל גייטס, המיליונר הגדול בעולם, פגש את הדג זהב, אז הדג התחיל להגיד לו, יש לך משאלות? הוא אומר, לא, אבל אם אתה רוצה, אני יכול לתת לך את המשאלות. הוא כזה מיליונר, שהוא, אתה יודע, הוא אומר לך, מה שתרצה, אני אשים לך את המשאלות. אבל זה גם לא נכון. זה גם לא נכון. אבל אנחנו, רבותיי היקרים, אנחנו מחוברים לא לביל גייטס, לא לדגי זהב, לא לשטויות והבלים, אנחנו מיוחדים ליוד קי וו קי, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אין דבר שאתה לא יכול להגיע אליו. אתה, כל יהודי ויהודי, אין דבר בעולם שאתה לא יכול להגיע אליו. אם אין לך את הביטחון בזה, אתה בכלל לא נמצא על הנתיב הנכון. אתה חייב להבין, יהודי יקר, בשבילך השמיים הם הגבול. השמיים הגבול זה בכל מה שתרצה. כל אחד יש לו נטיית לב. יש אחד שיש לו נטיית לב להיות רב, תלמיד חכם. שאלו את רב חיים קניבסקי, אנחנו הולכים להתפלל איזשהו מקום. מה אתה רוצה שנתפלל עליך? אז אמרנו, אני רוצה לדעת את כל התורה כולה. יש אדם שיש לו נטיית לב לדעת את כל התורה כולה. יש אחר שיגיד, אני רוצה להרביץ תורה בתלמידים. אתה רואה, מה אתה רוצה? שיהיו להרביץ תורה בתלמידים, שנזכה להביא תלמידים הרבה. אחד אומר לך שאני אזכה להחזיק תורה הרבה. אני רוצה שיהיה לי הרבה כסף כדי שאוכל להחזיק תורה הרבה, שיהיו ישיבות שלומדות, יושבים ולומדים בזכותי. אחד יגיד לך, אני רוצה קניונים הרבה. לא יודע, כל אחד בשיגונות שלו. כל אדם יש לו נטיית לב מסוימת. אבל יש דבר שהוא בסיסי. הבסיס זה שאתה חייב להיות בביטחון שאתה יכול להגיע לזה. אם אין לך ביטחון שאתה יכול להגיע לזה, אין סיכוי בעולם שתגיע לזה. אז קודם כל, בוא נעצור ונחדד את הסכין. מה המטרה שלנו בחיים? מה המטרה של כל אחד ואחד מכם בחיים? מה אתה רוצה להגיע? תסמן לך מטרה. תסמן לך מטרה ותגיע. שיהיה לך ביטחון עצמי, ביטחון בקדוש ברוך הוא שיעזור לך כן להגיע. ואתה תרד, הפלא ופלא, אתה תגיע. אתה תצביע לנקודה, אבל רק אל תפחד. תצביע. עוד מעט אני אדבר איך לסלק את הפחד. כי הפחד הוא טבעי. מה זה תצביע? אני עכשיו נגיד רוצה לבנות פה בניין. 5 קומות. אז ודאי שיש פחד. איפה אני אקנה בניין? איפה כך? רישורים, בלגן, כסף, עבודה, זה לא קל, כן? אבל, אז צריך לסלק את הפחד. עוד מעט נעבוד על איך לסלק את הפחד. אבל קודם כל, חשוב מאוד שנבין, כשיש לך ביטחון עצמי, כשיש לך ביטחון במה שאתה עושה, אז זה הדרך היחידה להצליח. בלי זה לא תוכל להצליח בשום דבר. אם אתה רוצה להיות תלמיד חכם, מורה הוראות בישראל, אתה רוצה להיות תלמיד חכם, אתה רואה מבחנים, אתה עכשיו בתחילת הדרך, יש לך מבחנים, שבת, עירובין, נידה, מקוואות, בשר וחלב, אבילות, כן? תרומות ומעשרות, כל המבחנים. תעמוד עכשיו ותגיד, אתה מסוגל לעבור את המבחנים או לא מסוגל? או לא מסוגל לעבור את המבחנים? אם אתה מאמין שאתה מסוגל לעבור את המבחנים, אתה בדרך הנכונה. אם אתה לא מאמין, אז תעצור, ותלמד את עצמך להאמין, שאתה יכול להצליח להגיע. אין דבר שאתה לא יכול לעשות בחיים. אין דבר. למה? כי הקדוש ברוך הוא איתך. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה וטוב. אמן. עכשיו עבודה יקרים, איך אני מצליח להיות בטוח בעצמי? אולי לא מגיע לי. השאלה שתמיד... אבל פה כבר אתם לא שואלים את השאלה הזאת, נכון? אתם לא שואלים ואולי לא מגיע לי. דיברנו על זה כבר עשרות פעמים. אם אתה חושב שמגיע לך משהו בחיים, אתה בכלל, אתה לא מבין מה קורה איתך. לא מגיע לנו כלום. וכי יש מישהו שיכול להגיד, שמה, מגיע לי היום או מחר או בוקר או חד בוקר? מגיע לי שיהיה לי ילדים? מגיע לי שיהיה לי אישה? מגיע לי שיהיה לי בריאות? מי יכול להגיד מגיע לי? אף אחד לא יכול להגיד מגיע לי. זאת אומרת, על מה אנחנו עובדים? אנחנו עובדים על חסדים. ואני בחסדך בטחתי, אגיע לבי בישועתך. כל מה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא בחיים שלנו, מה ששואפים בחיים שלנו, זה סך הכל מבקשים ממנו, אני בחסדך בטחתי. לא מגיע לי כלום. לא מגיע לי. אני מבקש, סומך על רחמך המרובים, שאתה מלך מלכי המלכים רחמן, אוהב, נותן ברחמים ואהבה. רחמן ואוהב זה שני דברים שונים, אתם יודעים. אוהב זה אפילו שהוא לא רחמן, גם יש אדם אכזר. אבל את הבן שלו, הוא ייתן לו הכל. הוא אכזר. יכול לרצוח, סדאם חוסיין. היה אכזר מהם כמו. הילדים שלו, הוא אהב אותו, הוא נתן להם, בשפע. זה אדם שהוא אוהב.
יש אדם שהוא רחמן, הוא לא אוהב אותך, אבל הוא רחמן. מה הכוונה? שאפילו שהוא לא אוהב אותך, אבל הוא כזה רחמן שהוא ייתן לך בגלל שהוא מרחם עליך. שתגיש לו עכשיו, תגיד לו אני רוצה לחם, הוא לא מכיר אותך, אבל הוא רחמן, הוא ייתן לך. הקדוש ברוך הוא גם רחמן וגם אוהב. יש פה את שני הצדדים האלה. ובמילה, עכשיו השאלה נשאלת, עד עכשיו אתם הבנתם מאיפה אנחנו עומדים? שאדם צריך להציב מטרות. מה המטרות? ועם ביטחון עצמי הוא יצליח. ביטחון עצמי הכוונה ביטחון שהוא יכול להצליח. איך אדם משיג את הביטחון העצמי? איך אדם בטוח שהוא יצליח מחר, לדוגמה, אשתך אומרת לך עכשיו, בעלי היקר, אני רוצה, טוב, לא נקלקל את האנשים יותר מדי, נותן להם רעיונות, אבל נגיד, האישה אומרת לך, היא רוצה משהו שעולה הרבה כסף. אני רוצה לנסוע עם הילדים לחופשה בצפון, 5 ימים, שיהיה בריכה לילדים, הם יוכלו לשחק וכו'. זה בלי רעיונות לאנשים, כן? אתה אומר לה, למה היית בשיעור עכשיו? אבל בטח, מה, עלה אני, שום בעיה, אשתי יקרה, תסגרי. אמרנו, יש לך ביטחון, נכון? בסדר, דיבורים, אתה יודע, דיבורים יפה, אבל תכלס איך יבוא הכסף, איך יגיע הכסף. אז פה כבר זה יהיה תלוי במחשבה של האדם. אדם צריך לדעת, לחשוב ולשנן את זה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, וזה אומר ככה. כמו שאתה יודע, שאם היה לך אבא אוהב, שאוהב אותך מאוד מאוד, ויש לו הרבה הרבה כסף, היית רגוע ואומר לאשתך, אשתי, עלה אלי, תראי היום, איפה שאת רוצה. תצביע על הנקודה במפה, איפה שתרצי, קיבלת. מה שאת רוצה, כן? למה אבא שלי אוהב אותי נורא נורא, יש לו הרבה כסף, והוא נותן לי, זה טבעי או לא טבעי? הגיוני, נכון? אם יש לך אבא שהוא מזרים לך, אז למה שלא תסמוך עליו? אם אתה תגיע יום אחד למסקנה שאבא שלך בשמיים יותר חזק מאבא שלך למטה, ואבא שלך בשמיים אוהב אותך יותר מאבא שלך שלמטה, אז אתה פשוט תפתח עליו, כמו שאתה בוטח, על אבא שלך שלמטה. חשבון מאוד פשוט. אני חוזר. כולכם מסכימים איתי שאם יש לאדם אבא שהוא עשיר, והוא לא רק עשיר, הוא גם אוהב אותו. יש כאלה הורים שלא מסתדרים בילדים שלהם, הוא אומר, תסתדר לבד, לא רוצה לתת לך. אבל אני מדבר על אבא שיש בו את שתי התכונות. גם הוא אוהב אותי וגם הוא עשיר. אז שאם אשתי אומרת לי, אני רוצה לנסוע לצימר עם בריכה, עם הילדים, ולקח אותם לאיזה שבוע נופש יפה וככה וליהנות, כן? אז אני אומר לה מיד, כן, אין שום בעיה. כי אני יודע, אבא שלי אמר לי, אבא שלי אוהב אותי, הוא נותן לי. אין לו שום בעיה בכסף. אז זה אתם מבינים, כולנו מבינים. שיש לאדם ביטחון, בגלל שלאבא שלו יש כסף. אתם רואים את זה גם בעיניים. רואים את זה גם בעיניים. יש בני אדם שהוא הולך עם הוויזה של אבא שלו, הוא היה בכיסא רחמים בן של אחד מהעשירים הגדולים בארץ, כן, בתור תלמיד. הוא היה ארוחת צהריים, יורד לאפל הזה, רואה שיש בורקס ביום רביעי, אומר חבר'ה בואו, לוקח אותם לעלות תימן, כל אחד פותח שולחן מה שאתם רוצים, גייס עם הוויזה. היה לו, מה זה ביטחון עצמי? כולם הם קרקרים סביבו, שאולי יום אחד הוא יזכו לקבל הזמנה ממנו גם כן. זה הביטחון עצמי של מה? של בן אדם שפותח באבא שלו. אנחנו, רבותי היקרים, עם ישראל, אנחנו פשוט לא מספיק התחברנו לקדוש ברוך הוא. יש לנו אבא בשמיים שאוהב אותנו יותר מהאבא שבארץ. ויש לנו אבא בשמיים שיש לו יותר כסף מהאבא שבארץ. ויש לו יותר יכולת לעזור לנו מאבא של הארץ, ויש לו רצון יותר עז לעזור לנו מהאבא שבארץ. אז אם אנחנו בוטחים בבן אדם, וככה אנחנו מרגישים ביטחון עצמי להגיד, אני אתן לך, כשיש לנו את אבא שבשמיים, שאוהב אותנו 1,000 פעמים, מיליארדים מיליארדים של פעמים יותר, לא כל שכן, שאנחנו צריכים לפתוח עליו יותר מאשר אבא של הארץ. אבא שלי אוהב אותי. אבא שלי אוהב אותי. אבא שבשמיים אוהב אותי. וכמה שתשנן את זה יותר, וזה ייכנס לך לתוך התאים האפורים שם, אתם יודעים, יש תאים אפורים במוח שלא קולטים כלום? כשאתה מכניס אותם לתאים, אתה קם בבוקר, אתה אומר, ריבונו של עולם אוהב אותי, אשתי מה את רוצה? עליי!
עליי בטוח אני מקבל. אתם תראו ניסים, רבות היקרים, ניסים ונפלאות שאתם לא מדמיינים, שבחיים שלכם לא השגתם ולא חלמתם להשיג, רק מכוח זה שבטחתם בקדוש ברוך הוא. זה נקרא מה שכתוב בפסוק בתהילים, גול על אדוני דרכך בטח עליו והוא יעשה. איך אדם יכול להגיע לגול בטח עליו והוא יעשה? רק על ידי שהוא מחדיר לליבו שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי, אוהב אותי, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. מחר מה יהיה? מה יהיה מחר? מה יהיה מחרתיים? מה יהיה עוד שבוע? איך נחתן את הילדים? כל העולם שלנו זה מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה. את יודעים מה התשובה שאנחנו עונים לעץ הרע ששואל מה יהיה? יש לך אברהם אבינו. התקפה הכי, הגנה הכי טובה זה התקפה, אתם יודעים. יש לך אברהם אבינו בכלל מה יהיה? אני בן של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא משוגע, אתה מתעסק איתי? אתה מה להתעסק איתי? אני אהוב, אני אהוב על הקדוש ברוך הוא יותר ממך. אתה חייב לשחוט בסוף. אתה מבין? אז מה אתה מבין? כשאדם יש לו, הבנתם איך נוצר ביטחון לאדם בפנים? אני מקווה שאני מסביר את עצמי בצורה נכונה. איך אדם צובר ביטחון, ביטחון ש, ש, שאומרים לך, תשמע, אתה יכול להשיג לי את זה ואת זה? אין בעיה. אין בעיה, תבוא. אתה מבין? בא אברך רוצה ללמוד. אברך טוב, רציני, באמת, יראה שמיים בתכלית. אתה אומר, רוצה להתקבל הכולל. אתה יכול לזה? יאללה, תכנס. לאיפה יש לך ביטחון? הקטקסים כבר נהיה מטורף, אתה מבין? ספרים מטורפים, 70-80 אלף בחודש. מה זה יאללה תבוא? איך אדם בונה ביטחון, ביטחון בקדוש ברוך הוא בפנים? אדם בונה ביטחון עצמי, קודם כל זה גם האמת, זה בא עם הזמן. אתה רואה ניסים, אתה רואה עוד נס, עוד נס, עוד נס. אתם מבינים שאני מתכוון? ברגע שאתה מתחיל לראות את הקדוש ברוך הוא, יש תח, תח, עובד, זה הולך. תשמע, אתה אומר לו ככה, פתאום בטלפון בערב 40 אלף. עכשיו, הטלפון של 40 אלף זה אחד מיני עשרות מקרים. כל חודש זה נס פה. כל חודש צריך לשלם פה 74-75 אלף שקל מזכורות. משרד הדתות מביא 22-23. ואיפה אתם חושבים מגיע? חוץ מסחירויות ומזגנים וחשמל וברוך השם רבנים וכו' וכו'. אתה רואה נס. אבל איך אתה בונה את זה? קודם כל אתה רואה את זה בחודש בחודשו, אתה מתחיל לצבור ניסיון, זה ברור. אבל איך מתחילים את זה? מתחילים את זה בזה שאתה משכנע את עצמך ויודע, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. אני יודע שזה נשמע מצחיק, אבל אני לא אכפת שזה נשמע מצחיק. יגידו לי מה זה, זה מה שאתה לומד את התלמידים, שהקדוש ברוך הוא לשנן כל היום לאחר, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, כן. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך או לא אוהב אותך? אתה בטוח? כן. כל היום תגיד את זה. כל היום. אף על החיים זה, מבסוט מהחיים. אבין, אין דאגות, מבסוט מהחיים. נכון או לא? יש דאגות? אין. אין דאגות, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אדם שמשנן את זה, תשמעו. למען האמת, רוב העולם החרדי לא מחנך היום לקדוש ברוך הוא אוהב אותי. רוב העולם החרדי מחנך היום, תעשה עבירה, תקבל סתירה. נכון או לא? לא תשמור שבת, וואי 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 וואי. לא תעשה ככה, וואי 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 וואי. אז מה מצטער לך? בוא נה, הקדוש ברוך הוא תעסק איתו, יחלע אותך, הוא רק חכה לתת לך על הראש. עכשיו, בן אדם קורא לו משהו, כפרת אמונות, בטח עשיתי משהו, דיברתי לשון הרע, אז מה מצטער לנו הקדוש ברוך הוא בראש? כאילו יושב למעלה עם איזה נבוט כזה ביד, אומר יאללה, נראה אותך. טרח, נתן לך על הראש. כל היום חכה רק להכות אותנו. שלום, השם מרחם עצי. זה ככה אנחנו חושבים, ככה אנחנו צריכים לשאול לקדוש ברוך הוא ישתבח שם מולד. כמה אוהב אותנו. כמה אוהב אותנו הקדוש ברוך הוא. כמה רוצה שיהיה לנו טוב בחיים. כמה רוצה שנצליח בחיים. הצלחה שלנו זה הצלחה שלו, תדעו לכם. זה מה שמשכנע את עצמי תמיד. הצלחה שלנו, הצלחה שאני מצליח במשהו בחיים, זה הצלחה שלו. כי את מי אנחנו עובדים? בינינו, אני קם בבוקר, אתה קם בבוקר. למה אתה קם בבוקר? יש לנו מטרה אחת, כולנו מטרה אחת, לעשות רצון אבינו שבשמיים. אז אם אני מצליח להתפלל תפילה טובה, זה הצלחה של הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר. אם אני אוכל, יש לי אוכל על השולחן שאני אוכל ללמוד תורה, האוכל הזה זה הצלחה של מלך מלכי המלכים. אם יש לי דירה נאה שמרחיבה דעתו של אדם, אני יכול לשבת בנחת וללמוד תורה, זה הצלחה של הקדוש ברוך הוא. לכן זה הדרך. שיש לי חוכמה בינה ודעת להבין את התורה הקדושה, זה הצלחה של הקדוש ברוך הוא שאני מבין ויכול ללמד את האחרים. אם יש לי הצלחה שאני בריא, להצלחה של הקדוש ברוך הוא, אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה? הוא מעדיף אותנו בריאים או חס ושלום אחרת? ודאי וודאי שהוא מעדיף אותנו בריאים. מספיק לחשוב כל הזמן שלילי שהקדוש ברוך הוא רוצה להניש את הבן אדם. הקדוש ברוך הוא אוהב כל יהודי ויהודי, אוהב אותנו אהבת אין סוף. אין סוף, אהבה אין סופית.
וברגע שאתה מתחיל ומחלחל לעצמך, אתה צובר ביטחון, כי שואלים אותך שאלה, תגיד לי, אתה מסוגל לעשות ככה וככה, או פעולה כזו וכזו? אז עכשיו, בפנים שלך, אם אתה יודע בעצמך שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך, והקדוש ברוך הוא כן רוצה לתת לך, אז אתה אומר בוודאי, בוודאי שאני אצליח, כי הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. ויותר מזה רבותי היקרים, אחרי שאנחנו שואלים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, יש דבר יותר חשוב, ואולי יותר קשה, שכשם שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הוא גם יכול להגשים לנו את כל החלומות. וזה קטע מאוד קשה. אתה צריך להאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות אותך חכם כמו מרן הרב עובדיה. מי מאמין בזה שירים את היד? באמת, באמת. אתה מאמין? מה אנחנו עושים בשביל זה? אתה מאמין שאתה יכול להיות כמו מרן הרב עובדיה? אני כן. צריך לעשות כמו שהוא עשה. אה? אני כן. אתה מאמין? אתה יודע כמה ספרים הרב עובדיה פתח בחיים שלו? אני לא מעלה אותך את הביטחון. אני רוצה להעלות לך אותו. הבנת? אז תתחיל לקנות ספרים, חביבי. אתה, מי שאומר כן, הוא צריך לקנות ספרים. צריך ספרים שלנו. כי אם אתה מאמין שאתה יכול להיות כמו הרב עובדיה, ואין לך ספרים, איך תהיה כמו הרב עובדיה? יש הצעה לחוכמה. אה? יש לך הצעה לחוכמה? לא, אבל מה יש לי? אז אתה תלך, תקנות צעה חוכמה. אני לא צוחק. תלך, תקנות צעה חוכמה, לך בכוחך הזה ושעתה את ישראל. אני לא באחד אני להוריד לך את הביטחון, אני רוצה להעלות לך את הביטחון. אני אומר, רק תראה בן אדם, בן אדם גם אני לא מאמין שיכול כמו הרב עובדיה, זה לא שאני מתיימר לומר שאני כן. למה? איפה הוא? איפה אני? שכחתי דבר אחד. מה שכחתי? מי נתן לי להעור עד את החוכמה שלו? מי נתן לו את החוכמה? השתבח שמו לאז. אתה לא יכול לתת לנו גם? עמל התורה בסדר, לא דיברתי על עמל התורה של הרב עובדיה, דיברתי על החוכמה שלו. על החוכמה שלו. לא, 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 יש לו, הוא קיבל כלים, הוא קיבל כלים, תשמע, לא כלים. ברור, ברור, אבל היה לו כלים מלכתחילה או היה גאון גדול? אין ספק שהוא היה גאון גדול, יש לו זיכרון מעל הממוצע, אתה מבין? שאלה אם אתה, אם אנחנו באמת מאמינים באמונה שלמה, שגם אנחנו יכולים להגיע לזה. הבנת? הרב עובדיה התחיל מגיל, הוא לא שיחק כדורגל, בגיל 7 כבר התחיל לכתוב מחברות, הוא תמיד היה בטוח ביכולות שלו, אתה מבין? היה לו ביטחון. הוא ידע שהוא קיבל מתנה, הוא ידע, הוא רק עמל וכמובן בדם ויזע, אבל אני אומר עלינו, האם אנחנו בטוחים שאנחנו יכולים להגיע לדרגות כאלה? אם אין לך ביטחון לעולם הוא תגיע לזה. הנקודה שאני אומר שקדוש ברוך הוא יכול, שכנע את עצמך קודם כל שקדוש ברוך הוא יכול. אשתך אמרה צריך צימר, אם אתה לא מאמין שקדוש ברוך הוא יכול לתת לך את ה-5,000 שקל האלה, אתה לא בכיוון בכלל. השם אוהב אותי חזק וברוך, השם אוהב אותי הבנתי, אבל השם יכול לתת לך 5,000 שקל? אתה מאמין בזה? אם אתה לא מאמין בזה, זה לא מתחיל. זה אני חושב הבעיה העיקרית בדור שלנו. אדם שבממוצע מרוויח 5,000-6,000 שקל, ואשתו מרוויחה 6,000, גם 4,000-5,000 שקל, והוא בקושי גומר את החודש, כן? אז הוא לא, אין לו, הוא לא מאמין, הוא לא רואה בחלומות שלו איך הוא מקבל עוד 5,000 שקל מהצד. אלא אם כן אבא שלו נותן לו, אבל אם אין לו אבא כזה... צריך לחדד את ה... את הסכין. מה זה לחדד את הסכין בקטע הזה? להיות משוגע. אמרתי לכם את זה כמה פעמים. אדם שלא משוגע לקדוש ברוך הוא, מה זה משוגע לקדוש ברוך הוא? אתה יודע מה זה משוגע לקדוש ברוך הוא? שאם עולה לך יצר רע כזה, הוא אומר, איך תקבל 5,000 שקל, אתה קופץ על יצר רע עם סכין, ואומר לו, תגיד לי, אתה נורמלי? אתה יודע מי זה הקדוש ברוך הוא? איך אומרים, במקום לספר לקדוש ברוך הוא על הצרות שלך, תספר לצרות שלך מי זה הקדוש ברוך הוא. מכירים את המשפט הזה? כשאתה עכשיו צריך 5,000 שקל, תלך ל-5,000 שקל, תגיד לו, תגיד לי, אתה יודע מה זה הקדוש ברוך הוא? אתה יודע כמה מיליארדים יש לו? בשנייה אחת הוא נותן לי 5,000 שקל. שנייה, שנייה, צ'יק, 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 ברגע אחד. ואללה, אחד הפקיד לי 2,700 שקל בחשבון. לפני איזה יומיים, נכנסתי לחשבון, אמרתי שהוא הפקיד 2,700 שקל. לא הבנתי, אמרתי, מקווה, זה עולה ביטוח לאומי, טעה, הכניס בטעות כסף, מס הכנסה, אבל שלא ייקחו בטעות בחזרה. בסוף התקשרה אליי איזה מישהי שפעם אחת עשיתי קדיש על אבא שלה, לא יודע, לפני כמה שנים, אתה מבין? שהיא ביקשה ממני טובה, זה אבא שלה או מישהו נפטר, אמרה לי, תעשה טובה, תתפלל וזה, אמרתי, אני לא ביקשתי כסף. אני לא מבקש, כי למה אני אומר לך, אני צריך לחשבון, אם אין לה מסכנה, מה אני אגיד, אני לא אעשה קדיש על אבא שלך בגלל שאין לה כסף. יש לי בעל הבית, בעל הבית שלי משלם לי משכורת. בעל הבית שלי משלם לי משכורת. ככה גם בשיעורים.
אני לא אומר, כמה שאתם רוצים, תיתנו, אין לכם אל תיתנו. אני לא אבוא לשיעור בגלל שלא נתנו לי כסף. אז מה, אני אומר בשביל כסף? נכון או לא נכון? בסדר, ככה אני מרגיש. אז היא התקשרה לה, אמרתי, תשמע, אתה זוכר שבא, אמרתי לה, לא זכרתי, אחרי זה התחלתי להיזכר, אמרתי, אז לבד חסידי העברה בנקאית, לבד לך על חשבון על הקדיש הזה. שנייה, אחת הקדוש ברוך הוא שולח כסף, מה זה בעיה? אז מה תגידו לעצמכם, כן, אבל אתה, מכירים אותך, לא מכירים אותך. אחי, מה, אתה, הקדוש ברוך הוא צריך שיקים אותי בשביל לשלוח לי כסף? הוא צריך שיקים אותך בשביל לשלוח לך כסף? אם אתה חושב ככה, אז יש סמינר של ערכים שם ילמדו אותך שיש בורא לעולם, כמה הוא גדול. מה קרה לכם? הקדוש ברוך הוא השתבח שמו מלך מלכי המלכים כל יכול, ברגע אחד, שנייה אחת. אבל זה צריך להאמין. אז אני חוזר לעבוד העיקרים. להגיע לביטחון עצמי, אתן לכם דוגמה. אתה עכשיו רוצה להיות תלמיד חכם. רוצה או לא רוצה, שואף או לא שואף, בטוח שאתה יכול להגיע, אתה בטוח, יפה. זה דבר ראשון, אתה חייב להיות בטוח שאתה יכול להיות תלמיד חכם. אם לא, עבר על הזמן. עבר על הזמן. אתה בטוח שאתה יכול להיות תלמיד חכם? לא. למה לא? לא יודע. אני שעה מדבר, אני שכנעתי אותך. אני לא יודע אם אני רוצה את זה. אה, אתה לא יודע אם אתה רוצה. למה להיות תלמיד חכם איזה כסף? כדאי לך. גם עולם הזה, גם עולם הבא. אתה מה אתה רוצה? אתה רוצה לתת לך חכם? לא ככה, כאילו אתה עושה לי טובה. כן, אני רוצה. אתה מבין? אז קודם כל אתה רוצה. אתה רוצה ואתה רואה. אתה יכול להגיע לזה? אתה רואה מי שאתה יכול להגיע לזה? אפשר יותר? כן. אם אני יכול להגיע לזה בגלל תלמיד חכם? כן. לא יודע, לא שואף לזה. אני צריך עוד כמה שיעורים איתך, אז בבקשה. בטח שאתה יכול. אתה יכול מאוד מאוד איך יכול. יכול, אני לא יודע אם אני מצא. או, יפה, זה עניין אחר, אתה רוצה, אז מה אתה כן רוצה להיות? תגיד לי את האמת, מה אתה עוד חולם להיות? עדיין לא יודע. אני מחפש את עצמי. או, זה לא טוב. יאללה, קדימה, תחדד את הסכין, תצביע על נקודה, אתה יודע מה? תראה, אני אגיד לך שתי אפשרויות טובות בחיים. או שתהיה תלמיד חכם, או שתחזיק תלמיד החכמים. אוקיי? אין משהו אחר, מה תהיה? פרופסור, מה תהיה? הוא יישאר לנו זה מולור. מסתכל בחלבה, אני אוהב לעשות חסדים, אני אוהב לעשות. מה אתה אוהב לעשות? לעשות חסדים. חסדים, יפה, תחזיק טובה בעם ישראל, לעזור לאנשים. יופי, אז הנה, ברוך השם, יש לך לאן לשאוף, נכון? לשאוף, לעזור לאנשים, עם כסף, בחסד. אז יאללה, תצביע. עכשיו אתה בטוח שאתה יכול להגיע לשם. שאתה יכול להפסיק את כל ימי העומר לבד. לבד. לבד, אל תפחד. לבד. למה? כי זה לא שלנו, זה של הקדוש ברוך הוא. הוא יכול לתת לך הכל. הוא יכול לתת לך רעיון אחד, כמו הפייסבוק אהבל הזה, כן? רעיון של איזה פייסבוק קטן, לא יודע, תעשה משהו כשר, תעשה לי טובה, אתה רוצה לי המצאות לא כשרות. נותן לך רעיון אחד כזה של דבר כשר, מחר אתה נהיה מיליארדר. אל תשכח אבל מי נתן לך את ה... אתה מבין? זה לא בעיה, זה באמת קל, זה באמת קל. הבעיה זה שהעץ הרע הוא שגע אותנו. העץ הרע שכנע אותך, תשמע, אני כבר בן 30, מה יצא ממני? חודשים שאני ככה. אני לא יצא ממני חר, מה יצא ממני? אני בקושי יודע, לא, הכפר עד שלמדתי לקח לי שנים. אתה מבין? לא, אתה עכשיו ככה, תהיה, ברוך השם, השמיים הם הגבול, הקדוש ברוך הוא אומר לך חכמה בינה ודעת להצליח, עד בלי די. הכל בידיים שלנו, רבותיי יקרים. תזכרו, השם אוהב אתכם. כל הזמן תגיד את זה, השם אוהב אותי, אתה חוזר הביתה אשתי, השם אוהב אותי. אף אחד לא יכול עליי בעולם. חיים. אף אחד. חיים. אף אחד לא יכול עלינו. השם ייתן לכם ששם שמחה כל הימים, אף אחד לא יהיה בעולם, אמן ואמן.